אומרים שהמדינה לא דואגת לפתרונות דיור למגזר הבדואי. אז מה זה? וזה? וזה? כל אלה תשתיות חשמל ומים שהמדינה הכשירה בהרבה מאוד כסף על מנת לספק פתרונות דיור לפזורה הבדואית. אז למה המגרשים האלה שוממים? למה אף אחד לא גר כאן? הרי יש כל כך הרבה בדואים שאמורים לקבל פיצוי ולעבור לכאן. שאלה מצוינת. על מנת להבין את התשובה, בואו נחזור קצת אחורה. אז כששלטו פה הטורקים והבריטים, הבדואים החליטו ביניהם איפה כל שבט ינדוד פה עם העדרים שלו, אבל הקרקע הזאת תמיד הייתה שייכת לממשלה. לא היה דבר כזה בעלות מסורתית על מאות אלפי דונמים. על מנת לרשום קרקע כפרטית, היית צריך לשלם עליה מיסים. מי שעשה את זה, רשם את הקרקע על שמו. הבדואים לא רצו לעשות את זה, כי הם לא רצו לשלם מיסים. הגיוני. אבל אז באה מדינת ישראל הצעירה, התמימה ומלאת הכוונות הטובות, ועשתה משהו קצת פחות הגיוני, שהכניס אותה לפלונטר שגם לאחר 70 וקצת שנות קיום היא תתקשה לצאת ממנו. היא הציעה לבדואים לרשום על הקרקע תביעות בעלות, שעליהן יהיה ניתן לעשות ברור עתידי. סוג של בואו תתבעו, אנחנו כבר אחר כך נשבור את הראש. אז מה אתם יודעים? אחר כך הגיע ואנחנו אכן דופקים את הראש בקיר. כי רק אמרה המדינה תביעות בעלות, ועוד לפני שהספקתם לומר בגץ, הופס, 3,200 בדואים תבעו בעלות על 1,000,000 דונם. 1,000,000 דונם. רמז מהעתיד, בית המשפט לעולם לא יקבל את התביעות האלה, כי אין להם שום בסיס חוקי ומשפטי. כלומר, הבירור העתידי הזה התחיל להתבצע. אמנם לאט מאוד, ועד היום יש מאות אלפי דונמים המוגדרים עדיין כתביעות בעלות, אבל אף על פי שבכל פעם שזה עמד למבחן בבית המשפט, תביעות הבעלות נדחו על הסף, הרי שעל ידי הבדואים הם דווקא אומצו בחום. בכל מקום שבו יש תביעת בעלות של בדואי אחד, בדואי אחר יימנע מלהשתקע בקרקע. זה החוק הבדואי. והחוק הישראלי, למי אכפת מהחוק הישראלי? וכאילו הברוך הזה לא מספיק, בשלב הזה חצתה המדינה את הגבול הלא כל כך דק שבין תמימות לטיפשות, והציעה את הדבר הבא. בואו נתפוס את החבל בשני קצותיו. בואו נסדיר את הפזורה הבדואית על אדמות שכבר יש עליהן תביעות בעלות. עד כמה הצעד הזה טיפשי? הנה כמה עובדות. כמחצית מהאוכלוסייה הבדואית גרה בערים שהמדינה הקימה על אדמות מדינה שאין עליהם תביעת בעלות. כמו לדוגמה ביישוב חורה, בתרבין, ברעת. לקחו אדמות מדינה, תכננו באופן יעיל ופרקטי, הקימו יישוב עם מדרכות מסודרות, עם מתנסים, בתי ספר, הללויה. בכל מקום שבו יש תביעת בעלות, הבדואים פשוט לא נכנסים לגור. מבחינתם הקרקע שייכת למישהו אחר. מי בכל זאת גר כאן? צאצאים של התובעים המקוריים, או כאלה ששילמו לאותם תובעים כסף. אז מה היה לנו? הייתה לנו מדינה שניסתה להוריד שתי ציפורים במכה ופספסה את שניהם. הגיע הזמן להבין שאסור לערבב בין הפתרון לתביעות הבעלות, שייקח הרבה מאוד זמן, לבין הפתרון להסדרת הפזורה, שתכלס היה צריך לקרות כבר מזמן. כל זמן שבו הוא לא מתרחש, הפזורה הבדואית הולכת וגדלה, ומדינת ישראל מאבדת מריבונותה בנגב. בשורה התחתונה, אם כבר יצאנו פריירים עם תביעות הבעלות, ויצאנו פריירים, בואו לפחות לא נצא מטומטמים לגמרי, ונשרוף שם הרים של כסף על ניסיונות הסדרה שלעולם לא יצלחו. מה אתם אומרים?